הממשלה מציינת היום יום הוקרה למערך כוחות המילואים. אני חושב שזה הדבר אולי הכי ישראלי שיש לנו. זאת אומרת, אנחנו יודעים שכדי להגן על המדינה אנחנו צריכים לא רק כוחות סדירים, אלא גם כוחות מילואים. אנשים, גברים ונשים, נותנים, מקריבים בעצם מזמנם כל שנה כדי להגן על המדינה. יש פה מרכיב של ערבות הדדית ו... הווי משותף שמוכר לכולנו, דבר יסודי. הם עושים את זה גם בסיוע המשפחות, בעצם חלקים נרחבים של העם שותפים למטלה הזאת של הגנה על העם ועל הארץ. כשאני אומר חלקים נרחבים, יש פה איזה צמצום הדרגתי שהתרחש במהלך השנים, ואנחנו יודעים שאנחנו צריכים להבטיח שגם מערך המילואים וגם המערך הסדיר, בשניהם יהיה חלוקה שוויונית יותר בנטל. לצורך כך הקמנו את ועדת קשב, הוועדה לקידום השוויון בנטל בין אזרחי ישראל. והוועדה הזאת מתכנסת באופן שוטף, אני מקבל דיווחים. היא תביא הצעה שאני חושב שתפתור חלק ניכר מהבעיות הללו, על מנת שנוכל באמת להמשיך לשאת בנטל הזה של הגנת המדינה בצורה אחראית וצודקת יותר. היום אנחנו מצדיעים לחיילי וחיילות המילואים, למשפחות שתומכות בהם. אני חושב שההצדעה הזאת לשותפים כל חלקי העם, ואני מודה לכם. תודה רבה.